יאללה, מוכנים? קדימה, אנחנו רוצים... קרב לסיום. אוקיי. מקלות לצדדים. לקחת צעד אחורה מהתוף. שים לב שאנחנו לא רוצים לסוף לסיים כאן, אנחנו רוצים לסיים שאנחנו קובעים לתוף, אז הצעד שניקח יביא אותנו למרחק הנכון מול התוף, ומקסימום אנחנו טיפה ממקמים. אוקיי? קדימה. איץ' ני וו סן שי, מביאים ביחד איתי, לא למהר. שימו לב לקצב, גם הרגעים שאנחנו עושים ימין שמאל ימין שמאל, או בום בום צ'יק, לא למהר, אנחנו על אותו הקצב. איץ' ני סן איך שלוש ארבע יד ישרה
פאם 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 ו... הגענו לקטע של צעקה, תהיו מוכנים, אני נותן מכה בתוף, מלא את הידיים למעלה שולח את הידיים וצועק. וזה לא תשמע צעקה חמוד, אלא אתם עצמכם לצעוק. אני, אתם, מצוין אני, צ'יק צ'יק פא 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 יחד איתי Thank you.
אנחנו נחליף עכשיו שידים איתי למעלה? קדימה. עצרתי ביד, לא נכונה, קורה. אוקיי, יד למעלה.